רצון הנשמה היהודית זה לחסות בצילו של הקדוש ברוך הוא. לשבת בסתר המדרגה ולהרגיש את אור השם בתוכנו. אחד הזמנים המסוגלים לקבל את זה, זה חג סוכות. כל העניין של חג סוכות זה, הזוהר הקדוש קורא לסוכה צילה דמיימנותא, צל האמונה. מה המשמעות? אומר הזוהר הקדוש שבתוך הסוכה מאיר אור השכינה, אור ישיבה בצילו של הקדוש ברוך הוא. לכן כתוב הרבה בספרי המקובלים ובספרי החסידות, שעל ידי שאנחנו מקיימים מצוות סוכה בשמחה, על ידי זה אנחנו זוכים לשבת כל השנה, כל החיים, בעולם הזה ובעולם הבא בצילו של הקדוש ברוך הוא. האור של מצוות סוכה זה שפותח לנו שערים ודרך שתמיד נשב בצילו של הקדוש ברוך הוא. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.